היום אנחנו נלמד בעזרת השם על החשיבות הגדולה של המצווה בהבאת ילדים לעולם. יש הרבה אנשים שיאמרו, בסדר, ילדים, אבל אין לי כוח לזה, זה קשה, זה מורכב, זה עול על הראש, תן לי לחיות את החיים שלי, תן לי ליהנות קצת, תן לי להתחתן בגיל יותר מבוגר, או כל מיני דברים כאלה. ובכן, אנחנו נלמד את החשיבות של המצווה מהמקורות, בעזרת השם, מהפסוקים, מהתורה שבעל פה, שזה הגמרא, שחכמנו זיכרונם לברכה, פירשו את התורה על פי המסורת שהם קיבלו ממשה רבנו. והאדם שישים לב לדבר המופלא הזה של החשיבות במצווה הזאת, הוא פשוט ירוץ להתחתן, כמו שאומרים. וכמובן, אנחנו לא מדברים על אישה שיש לה איזה בעיה, או גבר שיש לו בעיה להביא ילדים, וזה חשש של סכנה, או כל דבר אחר, או שיש להם היתר מרב באופנים מסוימים לא להביא ילדים לעולם. אנחנו מדברים על אדם שהוא מתפנק, אדם שקשה לו הדבר הזה, אומר, מה, אני עכשיו צריך ילדים על הראש וכדומה. ובכן, החשיבות של המצווה היא תיתן לו אור באיזה מצווה גדולה הוא נמצא, ובאיזה דבר גדול הוא הולך להכניס את עצמו. המקור הראשון בתורה על המצווה הזאת מובא שאלוקים בירך את אדם וחווה ואמר להם בספר בראשית פרק א' פסוק כ"ח פרק ראשון פסוק 28 ויברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. שימו לב, אלוקים אומר פרו ורבו, תפרו ותרבו, אבל הוא מוסיף עוד שלושה מילים, ומילאו את הארץ. מה זה במילאו את הארץ? למה, מה, אני בית חרושת? איך אחד אמר? מה, אני בית חרושת לילדים? מה זה מילאו את הארץ? או האישה אומרת, מה, אני בית חרושת לילדים? מה זה מילאו את הארץ? פה אנחנו רואים שהרצון האלוקי הוא כן בכיוון כזה, בוא לא נקרא לזה בית חרושת לילדים, אבל בכיוון שכן צריך למלות את הארץ. הציווי שניתן לאדם הראשון נכתב בתורה כדי ללמד אותנו שהציווי הזה הוא לא רק לאדם הראשון. הציווי הזה הוא גם לכל הדורות, גם לצאצאים שיצאו מהאדם הראשון. כי אם הציווי הזה היה רק לאדם הראשון, אז מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה אלוקים בירך אותו אז? מזה שזה נכתב בספר הספרים, בספר התנ״ך, בספר בראשית, הספר הראשון בתנ״ך, בפרק הראשון. זה מראה משהו ומלמד אותנו על החשיבות והברכה שאלוקים רוצה שנקיים במצווה הזאת. יש אדם שיאמר, בסדר, כתוב, אבל, נו, אז מה? לא אז מה? אתה לא כופר בתנ״ך, בוודאי, אלא מה? יש קשה, קשה הדבר הזה. אז מה? מה עושים? אז כמובן, היצר הרע יודע שהמצווה הזאת היא קשה, שהמצווה הזאת היא, בוא נקרא לזה, היא לא מצווה שאתה עושה כמו נטילת לולב, תפילין, ואתה גומר. זה מצווה מתמשכת שהולכת הלאה והלאה בחיים. מביאים ילדים, צריך לדאוג להם לפרנסה, לאוכל, לשתייה, לגדל אותם, לתורה, למצוות וכדומה, וכן הלאה והלאה. אז זה מצווה מתמשכת, ולכן המצווה הזאת היא קצת יותר קשה ממצוות אחרות. כי מצוות אחרות, איך אדם אומר? סיימתי, זהו, יצא לי מהראש. עשיתי, גמרתי, סיימתי, שלום. המצווה הזאת של הבאת הילדים לעולם היא מצווה חשובה מאוד והיא מתמשכת, ולכן היצר הרע מפריע בה מאוד. חז"ל במסכת שבת בדף למד א' עמוד א' מביאים שהשאלות הראשונות ששואלים את האדם אחרי שהנשמה שלו עולה לשמיים, מה שואלים אותו? אחת מהשאלות היא, עסקת בפריה וריביה. מה זה עסקת? אחד אומר, אני עוסק בביזנס, מה זה עסקת? עסקת בפירה וריביה, מה זה עסק? התשובה היא כן. בעסק מה אתה עושה? אתה חושב כל הזמן איך להגדיל את העסק. גם אם אתה לא יכול עכשיו, אין לך כסף או כל דבר אחר, אתה חושב, רגע, איך אני יכול יותר להתקדם? איך אני יכול יותר להכניס? עסקת בפירה וריביה, לשון עסק. אלוקים מעוניין שתגדיל את העסק המשפחתי שלך. בעוד ילדים, בעוד בנים, בעוד בנות, שהולכים בדרך של התורה. יש בן אדם שיאמר, בסדר, זה מצווה גדולה, מצווה חשובה, אבל בבוא היום אני אעשה. לא בוער לי. אנחנו נספר את הסיפור שאפשר ללמוד ממנו על
חזקיה המלך, חזקיה המלך היה מלך צדיק גדול מאוד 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 מאוד. וחזקיה המלך גרם מכוח הצדקות שלו שכל עם ישראל באותה התקופה היו כולם תלמידי חכמים צדיקים יושבים ועוסקים בתורה מהבוקר עד הערב. אותו חזקיה מקבל נבואה מאלוקים, נבואה מפחידה. אומר לו הנביא, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. חז"ל במסכת ברכות בדף י' עמוד ב' מתפלים, מה הוא עשה? כי מת אתה ולא תחיה? והכתוב מסביר, וגם חז"ל מסבירים, שהנביא אמר לו, מכיוון שאתה לא עוסק בפריה ורבייה, אתה מלך, הכל הכבוד, עשית הרבה תורה, הרבה חסדים, הרבה מצוות, כל עם ישראל יושב עכשיו ולומד תורה, אבל מצוות פריה ורבייה אתה מבטל, אתה לא מביא ילדים לעולם, כי מת אתה ולא תחיה. אתם שומעים? בן אדם צדיק, בן אדם קדוש, בן אדם שבלי סוף זכויות, אומר לו הכתוב, כי מת אתה ולא תחיה. חזקיה, יש לה תשובה לזה. הוא אומר לנביא, אני ראיתי ברוח הקודש, שהבנים שלי, שיצאו ממני, יכפרו בבורא עולם, וילחמו בבורא עולם. אז לא רציתי להביא ילדים כאלה. זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר, זה לא תירוץ מה שיש לי. אני בשביל בורא העולם לא רוצה להביא ילדים, מוכן לוותר. זה קשה. אדם שאין לו ילדים ורוצה ילדים זה קשה מאוד. הוא אומר, אני מוותר על זה, לכן לא התחתנתי. לכן אני לא מביא ילדים לעולם. מה שכן, הוא צדק במאמר המוסגר, אחר כך הוא התחתן, הוא קיבל את התוכחה של הנביא, ונולד ממנו שני בנים. אחד מהם היה מנשה, שהיה רשע גדול, אחר כך חזר בתשובה אמנם, ששם צלם בהיכל, בתוך בית המקדש הכניס צלם, והוא שם את הצלם בצורה כזאת שמי שמשתחווה לצלם נותן גב לקודש הקודשים. וכולם היו חייבים להשתחוות לצלם, בתוך בית המקדש. אומר חזקיה המלך, אני רואה ברוח הקודש, מה הבנים שלי יכולים לעשות? לא רוצה. אומר לו ישעיה, מה אתה מתערב בחשבונות שמיים? אתה צריך להביא ילדים לעולם. אתה אומר לי שאתה רואה ברוח הקודש משהו ואתה לא רוצה לציין את הקדוש ברוך הוא עם הילדים שלך. מה אתה מתערב? אלוקים אמר לך להביא ילדים לעולם, תביא. אתה לא מביא, כי מת אתה ולא תחיה. וואו, כזה דבר נורא, צדיק גדול, עם כוונות כאלה גדולות, והוא לא מביא ילדים, ביג דיל, מה הסיפור? עד כדי כך הקדוש ברוך הוא מקפיד על המצווה הזאת. אומר לו חזקיה, המלך בסדר, אני אתחתן עם הבת שלך, ככה שיצא משהו טוב. ובאמת ככה היה, ולא יצא משהו טוב, כמו שאמרנו. אז אנחנו רואים על הדבר הזה שחזקיה המלך הצדיק, הקדוש, עם כל הזכויות שלו, לא עמד לו, מכיוון שהוא לא הביא ילדים לעולם. דבר דומה לזה, מצאנו קודם לכן בהיסטוריה, בספר יהושע, פרק ה' פסוק י' ג', פרק חמישי, פסוק י' ג', שם היה כתוב אומר דבר שיהושע בא לכבוש את ארץ ישראל. יהושע ירש את ה... בוא נקרא לזה המלוכה, את השלטון, ממשה רבנו, ובא להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. יהושע יודע שהוא צריך להילחם. יש פה הרבה מלאכים בארץ, מה עושים? אז הוא יוצא למלחמה. אבל מה? בזמן של מלחמה, מתנתקים מהבית. מלחמה זה כמו מלחמה, זה לא משחקים. מתי נלחמים? בדרך כלל נלחמים ביום. נלחמים ביום, מה עושים בלילה? מה נאמר? בלילה נחים. בלילה נחים כדי לאסוף כוח למחר. אבל מה? אפשר הרבה פעמים בלילה גם להילחם. כמו להפתיע את האויב, גם אם אתה לא רואה כל כך, לאור הלבנה. אבל מה? יהושע החליט לא להילחם. עכשיו יהושע בא ונמצא ביריחו. שם זה היה הזירה של חלק מתהליך הכבישה של ארץ ישראל. ואומר הכתוב, ויהי בהיות יהושע ביריחו,
יהושע פרק 5 פסוק 13, וישא עיניו וירא והנה איש עומד לנגדו וחרבו שלופה בידו. פתאום יהושע רואה, איך נכנסת לפה? בתוך האוהל שלו עומד בן אדם עם חרב שלופה בידו, כאילו בא להילחם איתו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, הלנו עתיים לצרנו. מה אתה בא? אתה לנו או נגדנו? ויאמר, אותו אדם אומר לו חזרה, לא, כי אני שר צבא השם, אני מלך מהשמיים. אתה באתי. ויפול יהושע על פניו ארצה והשתחווה לו, ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? זאת אומרת, יהושע הבין שנשלח לו מלך לשמיים כביכול להוכיח אותו על משהו. חז"ל מסבירים, חז"ל במסכת עירובין בדף סמך ג' עמוד ב', מסבירים שיהושע נענש, או בא להיענש יותר נכון, על זה שהוא ביטל את ישראל לילה אחד מפריה וריביה. בלילה הזה היית יכול לשחרר את כל החיילים, את כל עם ישראל, שילכו לביתם. מה נאמר? שזה זירה. אם הם ילכו לביתם זה בעיה. נכון, אז זה לא סיבה מספיק מצדקת, אז על זה אתה לא תעניש. אבל יש בעיה. ארון ברית השם, ארון הקודש, כל זמן שהוא הוצא מהמחנה, כל עם ישראל התנזרו מהעניין הזה. כשהוא חזר למחנה, עם ישראל גם חזרו. יהושע לא יחזיר את ארון ברית השם. אז בסדר, החיילים לא יכולים ללכת. אבל שער העם, יהושע ביטל אותם מפריה וריביה, מגיע אליו שליח ספיישל. מבורא עולם, מה אתה עושה? לילה אחד, מה יקרה? לילה אחד. בורא עולם לא מוכן. בורא העולם יודע את חשיבות המצווה, כי הוא ציווה עליה. והוא יודע כמה עץ הרע יפריע, והוא אומר, לא. לילה אחד, גם לא. הגמרא במסכת פסחים, בדף פיחת עמוד ב', אומרת, לא נברא העולם אלא לפריה וריביה. שימו לב, שאל בשוק, למה העולם נברא? אחד יגיד לך, ליהנות, לטייל, לשחק. אנחנו מאמינים בני מאמינים שהעולם נברא בשביל תורה ומצוות, וחז"ל ודאי מאמינים בזה. הם לימדו אותנו את האורחות יושר הללו. וחז"ל בעצמם אומרים, כך מקובלנו בתורה שבעל פה, לא נברא העולם אלא לפריה ורביה. חז"ל במסכת יבמות, בדף ס"ג עמוד ב', אומרים שכל מי שלא עוסק בפריה ורביה, כאילו שופך דמים. זה אומר, אדם יבוא לשמיים, יגידו לו, אתה פלוני בן פלוני? כן, אני זה וזה. אתה יודע שאתה כאילו רצחת. זאת אומרת, כאילו... זאת אומרת, אדם יבוא לשמיים ואומרים לו, אתה כאילו רצחת. הוא אומר, מה זאת אומרת, אני כאילו רצחתי? איך יכול להיות הדבר הזה? הם אמרו לו, כן, אתה רצחת. מתי אני רצחתי? אני אפילו זבוב לא הורג. אמרו לו, אתה לא עסקת בפירה וריביה. וכשאתה לא עסקת בפירה וריביה, חז"ל אמרו, כאילו שופך דמים. זאת אומרת, אנחנו רואים מכל המהלך הזה, כמה חשובה ומיוחדת המצווה הזאת. באמת, יש גדרים במצווה. הגמרא במסכת יבמות, בדף ס"א עמוד א', הגמרא מביאה מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, עד כמה אדם מקיים את המצווה הזאת. זאת אומרת, לא עד כמה, מי כמה. להלכה נפסק מודעת בית הלל, שבן ובת, אדם יוצא ידי חובה, פירה ורביה. אבל זה שאתה יוצא ידי חובה, זה לא אומר שתרים ידיים. זה מה שהגמרא אומרת במסכת יבמות, בדף ס"ב עמוד ב', מביאה פסוק בקהלת י"א ו' בפרק 11. פסוק שישי, הגמרא שם מביאה פסוק ואומרת, בבוקר זרע את זרעיך ולערב אל תנח ידיך. מה זה אומר? מסבירים חז"ל, אדם שנשא אישה בצעירותו, הביא ממנה ילדים, האישה נפטרה, אומרים חז"ל שהתחתן עם עוד אישה, יביא עוד ילדים. מה הטעם? אומר הכתוב, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה. ואם שניהם כאחד טובים, יכול להיות שהבנים האחרונים יהיו יותר טובים מהבנים הראשונים. זאת אומרת, יש עניין להביא עוד ילדים. כמו שאנחנו פתחנו בתחילת השיעור, שלמדנו שהמצווה של פרו ורבו היא במגמה של ומילאו את הארץ. לבוא ולהוסיף עוד ועוד ועוד. יאמר אדם, בסדר, אבל מה עושים? איך מפרנסים?
איך מסתדרים, איך חיים, להביא ילדים כמו מכונה, ואחר כך לזרוק אותם ככה, זה ודאי לא רצונו של הבורא. 100%, אתה צודק, צריך להיות מחושב. אבל לפני שאתה מחושב, בוא נשאל אותך שאלה. אתה התחתנת, נכון? עוד לא, אתה רוצה להתחתן. לפני שהתחתנת, מי היה, מי אמר שתמצא אישה? אף אחד לא אמר, אבל חיפשת, מצאת. מי עזר לך למצוא אישה? תגיד השדרן, תגיד חברים, תגיד כל מיני סיפורים. אבל אתה יודע בתוכך שבורא העולם הוא זה שמסדר. זאת אומרת, בורא העולם הוא מגלגל פה מהלך. הוא עושה אותך בריא, עושה אותך אדם שראוי להביא ילדים לעולם, מביא לך אישה בריאה שראויה להביא ילדים לעולם. בשביל מה? בשביל שתי ילדים? בוא נחשוב. תגיד כן, בשביל שתי ילדים. זהו, מספיק. כי אני צריך לפרנס אותם, כי זה קשה, כי כל דבר אחר. ובכן, לגבי הטענה של פרנסה, חז"ל גם מלמדים אותנו. מאן דיעיב חיה, יעיב מזונה. מי שנותן חיים נותן מזונות. כל אדם שנולד, אומרת הגמרא, בא עם כיכרו בידו. כיכרו בידו, הוא בא עם הלחם שלו. אלוקים משפיע אליך שאפה דרך הילדים. מה תאמר? אני לא מאמין. לא מאמין, סיפור אחר, כבר אמרנו. אדם שלא מאמין, בעיה. תלך לסמינר, תשמע שיעורי תורה, תשמע שיעורים אחרים שדיברנו שמדברים על אמונה. אבל אם אתה מאמין בדברי חז"ל ואתה מאמין בבורא העולם שיש לו כוח, ואין איזה בעיה רפואית או פסק הלכה מרעב שאתה רוצה לעצור את הבאת הילדים לעולם, למה? למה? נתנו על זה רמז. רחם של האישה זה אותיות רחמים. כשאדם סוגר את הרחם, סוגרים לו את הרחמים. כמובן זה באופן שהוא בלתי מוצדק. אבל אם יש אופן מוצדק, אנחנו לא מדברים על זה. יש יותר מרעב, אין מה לדבר. אבל יש אנשים שאומרים שהקריירה של האישה יותר מוצדקת מהבאת ילדים. זה היגיון שהאישה תהיה קרייריסטית, זה לא התפקיד שלה. אבל חז"ל מלמדים אותנו שהתפקיד של האישה זה לגדל את הבנים, להביא ילדים לעולם, והיא הולכת להיות כל מיני מקצועות אחרות. להיות עורכת דין, להיות רופאה, להיות כל מיני דברים אחרים. זה לא דרכה של תורה. התפקיד של האישה היא לבוא ולהביא ילדים לעולם ולגדל אותם מתוך נחת ושלווה. יאמר אדם, בסדר, פרנסה נגיד משמיים וכל הדברים האלה, אבל בפועל, איך אני מפרנס אותם? שוב פעם, אנחנו נכנסים למבחן האמונה. מבחן האמונה, אדם צריך לחזק את עצמו ולהאמין שבורא העולם נתן לך את הילד לא כדי שהוא ימות מרעב, לא כדי שיהיה לו קשה, לא כדי שהוא יסבול בחיים. נתן לך את הילד כדי לגדל אותו, שהוא גם יבנה על המשפחה, כדי שעוד יהיה ילדים בעולם, עוד יהיה יהודים קשרים בעולם ששומרים תורה ומצוות ומקיים את רצונו של הבורא. כשאדם אחר אומר אין לו כוח להביא הרבה ילדים, זה עושה לו כאב ראש, אין לו כוח, רוצה לנוח. האדם צריך לדעת שהסך של הכאב ראש, הצרות, הבעיות וההפרעות מוקצבים משמיים. אתה לא תקבל גרם אחד יותר ואתה לא תקבל גרם אחד פחות. מה אתה מעדיף? כאב ראש מבעיות אחרות או כאב ראש קצת מילדים? יש לך ילדים שאם אתה תדע איך לחנך אותם על פי דרכה של תורה, שהם יגדלו, אתה תהיה המלך, אתה תהיה ראש המשפחה, כולם יכבדו אותך, כולם יכירו בערכך, או לאימא, כולם יכבדו אותך, כולם יכירו בערכך, ואתה מטעמי נוחות ושיקולים כאלה, אתה אומר עכשיו עזוב, לא מתאים לי, אני רוצה לישון בין 2-4 שלא יצעקו לי פה ילדים. אם אתה מאמין שוב פעם בבורא העולם שהוא זה שמנתב את העניינים, אז סך הכפרת עוונות, סך הצער, סך הצעקות, סך הכל יהיה לך בכל מצב, השאלה באיזה אופן. יש אדם שמסתדר, יש לו כמה ילדים, הם קצת משגעים אותו, נגמר. יש אדם אחר, אין לו הרבה ילדים, אז פתאום מקבל הפסדים כלכליים קשים, חס ושלום מחלות, או כל הדברים האלה, מכיוון שסך הצרות, הבעיות, לא נפתרו בהבאת הילדים. כך שאי הבאת ילדים זה לא פתרון למניעת פרנסה, זה לא פתרון למניעת כאב ראש. אבל אדרבה, הילדים זה שמחה, זה ברכה, שבורא העולם שולח דרך הילדים. דבר נוסף אנחנו צריכים לדעת, שכל אדם שמביא ילד לעולם, הוא נהיה שותף עם בורא העולם. כי הגמרא אומרת במסכת קידושין, ששלושה שותפים באדם. בורא העולם, האיש
והאישה. האישה נותנת את החלקים של הדם, האדום וכו'. הגבר נותן את החלקים הלבנים, העצמות וכו'. ובורא העולם נותן את הנשמה. כשבורא העולם מחליט לפרק את השותפות, הוא לוקח את הנשמה ומשאיר את הגופה לפני ההורים. השותפות הזאת היא בעצם, יש לה מין כוח סמוי להשפיע כל אחד על השותף השני. כמו שבעל יכול להשפיע על אשתו, כמו שהאישה יכולה להשפיע על בעלה מדין השותפות לחיים, ככה גם אנחנו בכוחנו להשפיע שותפות על בורא העולם. למה? כי הוא שותף איתנו. אז אם הוא מביא ילד, 33%, הרבה יותר, כי בורא העולם זה הכל, אבל אם נחלק את זה לשלושה שותפים, 33% בורא העולם שותף בעסק הזה. מי לא ירצה עסק שבורא העולם לוקח שותפות אישית על הסיפור? 33%. יש דבר יותר טוב מזה? יש דבר יותר טוב מזה? היה יהודי אחד שהיה לו המון המון ילדים. היה לו איזה קרוב עשיר שלא היה לו ילדים. היה לו ילד וכלב. זהו. ואותו קרוב היה עשיר גדול מאוד. הוא החליט, כיוון שהוא צריך עזרה לחתן את הילדים, ללכת לזכות אותו במצווה. אותו עשיר קיבל אותו בבית, אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, באתי, תעזור, אני מחתן ילדים, אם אתה יכול. אותו עשיר כעס. אמר לו, תגיד לי, מה אתה לא אחראי? אתה מביא כל כך הרבה ילדים לעולם. פעם הבאה תחשוב, מה אתה בא עכשיו לבקש ממני? למה לא חשבת לפני שהבאת? והוא מדבר ומדבר ומדבר ומקטר ומקטר ומקטר. אחרי שהוא גמר, אומר לו היהודי, שמעתי, בסדר, אבל תרשה לי להגיד לך דבר תורה. כסף אני כבר לא אקבל ממך. דבר תורה אני יכול? בואו תגיד. אומר אותו יהודי עם הרבה ילדים, אומר לקרוב המשפחה שלו עשיר, הגמרא אומרת שלושה שותפים באדם, בורא העולם, האיש והאישה. תסכים איתי, אתה בתור ביזנסמן, אתה יודע שכל עסקה שעושים עם שותף, אם העסקה מצליחה, השותף רוצה לעשות עוד עסקה. אם העסקה לא מצליחה, הוא עוצר, מכל מיני סיבות שהן. אומר לו, נכון? אומר לו, תראה, איתי בורא העולם הסכים להיות שותף המון פעמים, אבל איתך רק פעם אחת. בורא העולם סידר את זה, הוא לא רצה להיות שותף איתך. ככה אמר והוא בא ללכת. אותו עשיר, המילים האלה נכנסו לו וחלחלו לו לתוך הלב. אותו עשיר החליט, קרא לו, אמר לו, אני גם רוצה להיות שותף. אם בורא העולם שותף איתך, אני גם רוצה להיות שותף. נתן לו איזה סכום ואמר לו, אני אשתתף בכל החתונות של הילדים. יש השגחה פרטית לאלה שגורמים ליישוב העולם, גורמים לרצון הבורא שיתקיים. כמה ילדים שהאדם יביא יותר לעולם, כמובן אנחנו מדגשנו וחוזרים ומדגישים, באופן שהאישה יכולה, באופן שזה סתם פינוק וחוסר נוחות או כל מיני דברים כאלה, אז החיוב של המצווה תקף. ולכן האדם לא יחשוש מה יהיה, איך יהיה. תאמין בבורא העולם, הוא ייתן לך ילדים, ייתן לך ברכה ושמחה וכל טוב, כמו שהוא נותן לך עיניים, שיניים, ידיים, אוזניים ושאר הדברים. נותן לך לחיות. אם אתה מאמין בבורא העולם, אל תעשה חשבון. תביא ילדים לעולם, כמובן באופן שאפשר, שהאישה היא בסדר, היא מתפקדת כמו שצריך והיא יכולה, ומכאן והלאה, בעזרת השם, תראה שפע גדול בכל העניינים. בנים ובנות שעושים לך נחת, תהיה אבא לתפארת, תהיה אמא לתפארת, והנחת היהודית הזאת שווה יותר מכל סכום שבעולם. אין ספק שמי ששומע לעצת התורה, שומע לחכמים, בורא העולם איתו ביחד. בורא העולם ירצה להיות איתו שותף, עוד פעם שותף, עוד פעם שותף, וגם יהיה לזה גם רווח כלכלי, רווח גשמי, ובוודאי גם רווח רוחני.